סיני בשעת צהריים. אני חושב שאולפן לא יכול לתת עריכה יותר טובה לרחש הקולות שנמצאים כאן. מצד אחד, הרדיו מנגן, מקווה שחלק מהמוזיקה נקלטת בטייפ, ומצד שני מנגן את הארטילריה. כאן באמצע נמצאים האנשים איתי בנושא הגייסות המשוריין ואוכלים. רגע של הפסקה ביום של מלחמה, בניסיונות חילוץ של טנקים ונושא גייסות משוריינים שנפגעו תחת אש, אנחנו נמצאים כאן עם הזחל, אותנו הוא מביא ליעד אחר, אבל בינתיים אנחנו פוגשים את כל אלה העוסקים בחילוץ שמובילים אותנו שוב בתוך האש. ובכן, המוזיקה נמשכת והארטילריה נמשכת, שניהם יחד. אברהם ויינברג מניו יורק. ניו יורק. כמה זמן אתה בניו יורק? 10 שנים. ואיך? בעשר שנים דווקא עכשיו אתה מגיע לארצה כאן להפגזה הזאת? אני דווקא מגיע 4 פעמים בשנה לארץ. הייתי לפני חודש, כשפרצה המלחמה, ניסיתי ביום הראשון והשני לבוא, והצלחתי רק כעבור שבוע. וביום שישי הגעתי כאן, וגייסו אותי לסרפן, ושם נתנו לי צו תנועה ועליתי לגולן. מה המקצוע שלך? אני חובש קרבי, סיירת. אתה בכל אופן יושב בביזנס בניו יורק, זה לא ציונות, אבל מה מריץ אותך באופן אישי לעזוב שם הכל ומביא הנה? אני חושב שזה לא רק עניין של ציונות, זה שאלה של קיום לא רק עם ישראל, אלא גם העם היהודי. אני חושב שברגע שישראל לא קיימת, אני לא חושב שיש קיום או משהו כזה לעם היהודי. כך שכל אחד, היכן שהוא נמצא, זהו מלחמת קיום שלו. עזבת שם הכל, עזבת ביזנס, מה אתה עושה שם? אני יש לי מפעלי טקסטיל ובתי אבות, עזבתי אישה ושני ילדים, עזבתי את הכל ובאתי לכאן. אני חושב שזה הרבה יותר חשוב מכל דבר אחר. אנחנו שמענו הרבה מכתבים בניו יורק, מה נעשה בניו יורק, על התורים בשדה התעופה. אולי דווקא תתאר פה לאנשים שיושבים בזחל, דווקא בשעה הזאת, מה היה נעשה בניו יורק בשדה התעופה בדרך לארץ. אני נסעתי עם פן אמריקה לאירופה. כשהגעתי ללונדון, ראיתי ששם עומדים אלפי ישראלים, והצלחתי לעלות על מטוס במרמה. אני לא רוצה לגלות בדיוק את הפרטים. גלה, עכשיו אתה יכול, אתה כבר תחת האש כאן. אני ניגשתי למנהל התחנה, ואמרתי לו שהוא צריך לקבל טלפון מניו יורק, מנהל אלעל מניו יורק, בקשר אליי, שמוכרחים להטיס אותי מישר לארץ. הוא שאל אותי מי אני, אמרתי לו שאני לא יכול לגלות לו, זה משהו חשוב, אבל אם הוא מוכן לקחת אחריות על עצמו, לא להטיס אותי, אז זה משהו אחר. אחרי כמה פעמים של איומים הוא נבהל, ושם אותי על מטוס והגעתי. איך אתה יכול לתאר את השינוי באווירה לפני הימים ספורים שהיית בניו יורק ונמצא כאן? מה אתה רואה כאן מסביבך? מה אתה מרגיש כאן? שם, מכל הכתבות בטלוויזיה וברדיו, הבנתי ש... שיש פה כמעט... זהו, פגש קרוב, חבר, להיכנס פנימה. שיש פה מלחמה של... שמתחילים להשמיד אותנו. הצבא הסורי פרץ לגולן, מצרים, ראיתי בטלוויזיה שהם עברו את התעלה, ראיתי את השבויים הישראלים, והאווירה שם הייתה ממש קודרת, האנשים ממש פחדו. ודבר מעניין, מהיהודים שאני נפגשתי, אותו דבר מצבי, הם התחילו להרגיש, אם ישראל הולכת, משום מה גם להן אין שום זכות קיום, הם התחילו לפחד שיקרה להם מה שההיסטוריה עשתה בגרמניה. זו הייתה הרגשה, כך אני הרגשתי את זה, שהם הרגישו. אני מרגיש כאן מצוין, אני יושב פה עם חבר'ה שעשו עבודה לא נורמלית. אתה שומע את זה. יושב פה אפילו סגן שם עם זקן, לא מדבר מילה. עשו שם עבודה לא נורמלית, ואני מרגיש, פה אני יכול להביא קצת תועלת, לא משנה מה שאני אעשה, תועלת אני אעשה. אולי הכסף שאתה עושה שם ותתרום אותי יותר מהתועלת שאתה מביא פה בתור חובש? מה אתה חושב? לא מה... כשיצאתי, הצלחתי לגייס למעלה מ-$1,000 מאנשים שאני מכיר. והרבה יותר מזה, אני לא חושב שהייתי מסוגל לגייס, רק אם ממש לעבוד קשה איתם. אז עשיתי, אני חושב, את חלקי בשני הכיוונים. מה הצלחת להודיע בבית? יש לך משפחה פה בארץ? יש לי הורים בארץ, אח ואחות, והם לא יודעים שאני פה. משום שהם לא יכולים לעזור לי, וסתם להדאיג אותם, אני לא מוצא שום סיבה. אז אחרי המלחמה, שהכל ייגמר, ואני אקום, אני אבוא לבקר אותם. ההורים לא יודעים שאתה פה? ההורים לא יודעים שאני פה, לא. לא המשפחה? אף אחד לא. כן. הוא ממש התחנן מאיתנו לקחת אותו בנגמ"ש, לא היה לנו בהתחלה מקום, ואחרי שהבטיח לנו ארוחת צהריים אחרי המלחמה, ארוחת צהריים אורגינל, אז אמרנו שאנחנו לוקחים אותו. הנה ארוחת צהריים אורגינל של בגזים עכשיו. הם עוד יקבלו ארוחת צהריים כמו שלא היה להם אף פעם. הפנתי מניו יורק, אמרתי לאמי שאני בא. אז היא התחננה לפניי שאני לא אבוא. בשום פנים ואופן. יש אנשים יותר צעירים ממך, שלא תעשה את זה, אתה אבא לשני ילדים, ויש פה מספיק. אבל אני בשקט לא יכולתי לשבת שם. אם היא תשמע את ההקלטה ברדיו? היא תשתגע. היא תשתגע לגמרי. אבל לפחות זו דרישת שלום חיה. זו תהיה דרישת שלום, הפתעה של החיים שלה.